למרות כל הספקולציות והשערות, יהיה קשה, יהיה קשה לתל אביב. אז שיפור לעומס, ותרגיל להתנצלותי הכנה על זה שנאלצתם להעביר פה בעצמכם. נשים על איתך הזה. לא בטוח שאתה מוכר בבוקר, אבל מתי שפעתי זה. בעצם לא נפגשנו כמה חודשים, שמח לראות את כולם, תכף אני בדיוק אסביר למה. לפני כן אולי מילה על המקום החדש שמארח אותנו, זה פעם שאנחנו מתארחים פה ב-AWS, אנחנו בקרוב נראה איזשהו שיתוף פעולה יותר משמעותי גם בין הקהילה שלנו לבין AWS, סביב איזשהו רובוט קטן שהם מפתחים שקוראים לו רובוט רייסר, שזו איזושהי פלטפורמה, אפשר לקרוא לזה ללימוד, של תחום של משין לרנינג, אצל רובוטים. אנחנו נעשה איזו פעילות נחמדה סביב הדבר הזה, ו-AWS באותה נשימה שהם מברכים אותנו לבוא לפה, הם גם נתנו לי איזשהו טופס מגניב שמיועד לסטארט-אפים מהקהילה, שבעצם אומר שכל סטארט-אפ שמעוניין בכך, ממלא את הטופס ונכנס לאיזושהי תוכנית ומקבל $10,000 של קרדיט של AWS לעבוד על הענן שלהם, שזה מתנה יפה מאוד, וזה עומד לרשותכם. אז אני אפיץ את זה גם במצגת שחרר אחרי האירוע. אני מקדיש את דברי הפתיחה ככה שלי בשביל להסביר למה לא היה לנו אירועים כמה חודשים, ולספר לכם על סנדר ניכר וואן מקום. בעצם באירוע הקודם שעשינו, למי שהיה, אז סיפרתי על משהו שהולך להיות, שבעצם אנחנו ככה בתהליך של להפוך את עצמנו מקהילה פה לתל אביב לאיזושהי רשת גלובלית של קבוצות כמוני, שבעצם השיתוף פעולה נראה די טבעי ומתבקש. מה שאנחנו עושים פה מאוד מעניין, קבוצות של אנשים כמונו מוצאים לעולם, מה שאנשים עושים במקומות אחרים יכול מאוד לעניין אותנו. אז בעצם את הזמן שאני יכול לתת לקהילה, אני שקעתי בחודשים האחרונים נמצאת בפיתוח של הדבר הזה, אז בעצם יש לנו אתר אינטרנט, כן, סלבר מקטרות וואן, קום, אתם יכולים להיכנס, אתם יכולים לראות את ה... בקרוב יעלו עוד כמה נקודות על המפה הזאת, אתם יכולים לראות כאן את הקבוצות השונות, שכולם זה בעצם סנטר אפליקה זמן אמואן, סן פרנסיסקו, לונדון, ניו יורק. קצת ככה, מה שאנחנו עושים, תמונות מהאירועים, כרגע כל התמונות הן התארת הסניפה הביבי. הנה אנשים שהם מובילים את הקבוצות, יש לנו, למי שמכיר בנוברק שלנו, את אלכס רוי, שהוא לפי דעתי הכתב המשפיע ביותר בארצות הברית לכל מה שקשור לתחבורה חכמה. הוא גם מי שחתום על איזשהו פודקאסט מפורסם שנקרא אוטונוקאסט, נשלח ככה במסגרת ההדדיות בינינו לארגני הקבוצות, אז אנחנו משווקים אחד את השני, נשלח לינקים לחומרים של אלכס, רנצ'ד, מנהל את הקבוצה בסן פרנסיסקו, אז אני גייסתי אותו לפרויקט, ואז אני עסוק בעיקר בלקנא בו, כי ברנט יושב שם בסיליקון ואלי, בדאון זירו של התעשייה. אנחנו אולי כנראה גראונד, אנחנו הפרסט פלור, אבל שם עדיין הגראונד זירו, ועושה אירועים לפחות פעם בשלושה שבועות. הבעיה שלו זה רק להגיד למי בא בשבוע הבא ומי בא בעוד חודש, לא עומד בפרץ. ויש לנו סניף קטן בפילדלפיה שמתחיל, ויש לנו סניף קטן בציריך, ועוד איזה כמה קבוצות שאנחנו בעצם עושים להם סוג של איזום, מקומות שאין קבוצת מיטאפ מקומית, ואנחנו עושים שם מעין הנבטה כזאת. אנחנו מוצאים את הקבוצה בוושינגטון סביב כל הנושא של הרגולציה. כל קבוצה כמובן תעסוק בנושאים והתכנים שרלוונטיים לאנשים של הקהילה הקרובית שם. אנחנו עושים איזושהי קבוצה, פותחים קבוצה בלס וגאס. בלס וגאס אין טק קומיוניטי, אבל בלס וגאס מסתבר שהיא הטסט בד ושדה
הניסויים של הרבה חברות בתחום, ושם כל הנושא של הפאבליק, חינוך השוק, הוא כנראה נושא מרכזי. דרך האתר אנחנו גם משתפים מצגות ולחוצות, אז אם אתם תיכנסו לנושא שלנו בתל אביב, יכולים לראות פה את כל המצגות של אירועי העבר שעשינו. כל שם איזה חנתר הזה, שאפשר להגיע לקבוצת הפייסבוק שלנו, אפשר להגיע לפלייליסט של יוטיוב, שאני מטפח בעדיקות. השבוע עלו שם כמה דברים מאוד מעניינים, איזושהי הרצאה מאוד מעניינת של פרופסור אמנון שעשוע ואיזשהו אירוע ביפן, של שעה, שראיתי אותה פעמיים. יש פה ככה את ה... כאן אנחנו אומרים תודה לכל החברות שהגיעו והשתתפו באירועים שלנו, וכאן אפשר לדבר איתנו. ובהמשך, ב-Next Generation של האתר הזה, יהיה פה איזושהי פלטפורמה שמאפשרת לאנשים להציג את עצמם, להגיד מה הם עושים בתחום, להפוך את עצמם לנגישים, לאנשים יוכלו למצוא אנשים, וככה אנשים מתוך הקהילה העולמית שלנו יוכלו להתחבר אחד לשני. זה לגבי הדבר הזה, שיש פה, אין ספק שיש פה המשך של אותה אג'נדה צמויה ציונית, שבגללה גם התחלנו את הפעילות פה בארץ, קצת לפתח את האקוסיסטם, שכל חברה ישראלית שככה תבוא ותציג גם בפורום הזה, תקבל ישר איזושהי ויזביליות במקומות אחרים, ואם איזשהו סטארט-אפ ישראלי רוצה לשלב בנסיעת עבודה הבאה לסן פרנסיסקו, אני מקווה שפחות גם תהיה איזה נקודה לטוקיו, שתהיה מאוד מעניינת. רוצה לשלב איזה השתתפות במיטאפ ולפגוש את הקהילה, את האנשים שעובדים בתחום במקום, אז אנחנו דרך הרשת של מארגני הקבוצות השונות, אנחנו נארגן את זה. בסך הכל זה איזשהו פורמט די יעיל ללכת לשעתיים ולתת הרצאה. ולפגוש הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד חברות בפורום שכזה. זה האתר, נכון. לגבי האירוע שלנו היום, רק, כן, אז למי שלא מכיר, אני דורון סופר, אני אב הבית של הארגון שלנו, התפקיד שלי זה לדאוג שיהיה פיצות בהפסקה. היום במונה מעדיף של מובילאיי. ושבעצם אנחנו באמת ככה לשקף את הרצונות הקהילה ולעשות את מה שאנחנו רוצים. אז גם לעבור ל-AWS, זה היה ככה לבקשת הקהל, לנסות לעשות פה את האירועים, ובטח ובטח שלהביא את מובילאיי, זה משהו שהוא היה לבקשת הקהל. הרבה אנשים הרבה זמן אומרים לי מה לגבי אירוע מובילאיי, ואני השתדלתי לעשות כמיטב יכולתי להעביר את הפנייה הזאת גם לאנשי מובילאיי, שבהחלט הקשיבו ונאותו להגיע ולשתף אותנו במה שהם עושים. בדרך כלל אני ככה אנסה להגיד כמה מילים על איך האירוע מסתדר בתוכנית הלימודים הכללית שלנו, ולחבר את זה לככה דברים שממש קורים בימים אלה בעולם. דווקא אירוע על מובילאיי, אני מוצא נכון לחבר אותו בפרספקטיבה קצת יותר רחבה. אנחנו פועלים כבר משהו כמו 3 שנים, התחלנו באוגוסט 2016, ואם ככה, אם אני צריך להגיד ככה לסכם מה קרה במשפט עם כל שנה, כן, אז 2016-2017, בוא נקרא להם צמיחה, בוא נקרא להם הייפ, בוא נקרא להם תרועה. גם אם מסתכלים בסטטיסטיקות, רואים המון חברות חדשות שהופכו בעצם בשנים האלה והצליחו לגייס את השיא שלהם. סוף 17 ל-18, זאת אומרת, והרבה מאוד הכרזות לגבי יעדים מאוד אגרסיביים, למתי דברים יקרו, עם אוטונומיה וסמארט מוביליטי. 2017 ל-18 זה היה סוג של מרוץ חימוש כזה. ככה אני רואה את זה, כל OEM רכש לעצמו את חברת הליידר שלו, רכש לעצמו את השותף AI שלו וכל מיני דברים כאלה. סוף 18, אמצע 18 אנחנו כבר רואים התפרחכות, בוא נקרא לזה, בסדר? הבנה שזה קצת יותר ארוכה, הבנה שזה ייקח יותר זמן,
ההבנה שזה גם לא רק טכנולוגיה, יש פה רגולציה, יש פה דברים שהם הרבה יותר מורכבים, יש בעיות אופרטיביות של הפעלה של זה, שהם לא חלק מהקור טכנולוגי של רכב שיודע לנהג את עצמו. ודרך כל התקופות האלה, אני חושב שמובילאיי הייתה סוג של מבוגר אחראי. זאת אומרת, מובילאיי, כאילו מההתחלה הייתה באיזושהי גישה של אידאס שהולך ומשתכלל. עד שהוא יגיע יום אחד אולי לעולי קרי של האוטונומיה. וככה, היום שאנחנו מקשיבים לטל ונמרוד ממובילאיי, שגם אני ככה בשיחות שלנו לקראת האירוע, הבנתי לאזור הזה של ה-ADAS ואיך הוא מתפתח לאוטונומיה. אני חושב שכאילו כדאי להקשיב בקשב רב ולשאול שאלות, כי אין לו ספק שיכול להתפתח פה דיון שהוא מאוד רלוונטי ומשקף איזושהי דעה שהולכת והופכת להיות הדעה יותר רווחת לגבי איך שדברים הולכים להתפתח קדימה. אז תודה רבה לטל ולנמרוד, יש פה את נועה, נכון? יש פה את נועה, הג'וב של מובילאיי, מובילאיי מגייסים עובדים, ונועה כאן גם בשביל לדבר ולהסביר יותר לכל מי שרוצה. ונגיד גם תודה רבה לקהיר, מהג'וב של מובילאיי, כי זה סופק אחד מהכוחות החזקים שתוקפים וחלק מההחלקה של האירוע של היום. זה היה כל מבחינתי, אז אני מעביר את הנומה לטל בביוט. למה 101? 101, אני יכול להסביר ב-30 שניות עד שאתה מוגר שם את הלפטופ. 101 שאול מאיזושהי טרמינולוגיה אמריקאית, כן, באקדמיה, בארצות הברית, אם הוא לומדים קורס מבוא, בדרך כלל לכל קורס זה שם ומספר, אז תמיד קורס המבוא יהיה 101, אוקיי? אז כאילו הדבר הזה בא לשקף איזושהי בעצם רוח של צניעות ואהבה, אוקיי? אנחנו בתחילת הדרך, אף אחד לא יודע באמת איך זה הולך להתפתח, ואנחנו פה ביחד בשביל לשתף אחד את השני וכל אחד ממש לא יודע וללמוד ביחד.